אדם צריך לדעת, אין מציאות שאי אפשר ואין, אדם צריך בלב שלו לפתוח את הלב, לקבל דברים, ברגע שהלב שלך סגור, ואתה דואג, ואתה נכנס לעצבות ולייאוש, אז כלום טוב לא בא. כלום טוב לא בא. אתה חוסם את הכל, וברגע שגם הכל רע, אבל אתה פותח את הלב, אתה אומר, אני מאמין, יהיה טוב, ופתאום לא יודע מאיפה השם יביא. פתאום יבוא אדם ועולם הוא לא ישתנה, פתאום יבוא אדם ועולם הוא לא ישתנה. ידוע, אנחנו רואים את זה יום, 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 יום. דברים שנראים הכל סגור. אם יש לך אמונה, ברגע אחד מהבלתי נודע נהיה ישועה גדולה. לפני כמה שבועות היה לנו עוגמת נפש באיזה עניין. שהעניין הזה היה מסוכן. איזה רשע ניסה לעשות נזק. והיה יכול להיות סכנה. והקדוש ברוך הוא ממקום בלתי נודע, מקום בלתי נודע. הקדוש ברוך הוא פתאום הביא אדם שאדם הזה עשה ישועה שאין השני. אדם צריך להיות עם אמונה גדולה בקדוש ברוך הוא, ולהיות עם דלת פתוחה בלב. ברגע שאתה סוגר את הדלת, איך תיכנס ישועה? ברגע שאדם אומר, זהו, הכל קשה, אין לי תקווה, הכל יהיה לא טוב, הכל לא טוב, אז הכל לא, בא ישועה, והישועה הולכת. כי הדלת סגורה. אבל ברגע שאדם משאיר את הדלת פתוחה, ואומר, כן, אני מחכה, איפה הישועה? אני מחכה בכל יום שיבוא הצפה לו, אני מחכה בכל יום, כל יום, כל יום, אז הישועה נכנסת. אבל ברגע שאדם כבר מקבע את עצמו ואומר לא, ולא יהיה, ויהיה קשה, ולא טוב, ולא, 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 אז לא, אין.